מה אנחנו מכינים? לא, תן איזה מילה על הפס, וזה עוד לא הכל. את אומרת... אני מתחרה במר. בכמות המרכיבים, את אומרת. האמת, שבימי שישי, אצלי בבית, כמעט כל שישי, מאז שהילדה שלי בצבא, יש ארוחת ערב, והסלט הזה, שהוא סלט וייטנאמי, הוא התחיל את דרכו בווייטנאם, אבל אתה יודע, עם הזמן, כמו בכל בית, נוספו לו דברים. זה סלט שיש בו הרבה מאוד עלים, ונגיעה מטוגנת במקור של חזה אוף. אני לפעמים עושה שם שרימס, נגיד, מקפיצה. מה שחשבתי זה שבואו ננסה לעבוד עם טונה משומרת. זו טונה משומרת בשמן זית, חשוב בסיפור הזה. קודם כל נסנן אותה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? מה אני, איך את רוצה שאני... זה בשביל זה? כן, תסנן אותה. כן. ואחרי זה אתה לוקח כף שמן. כן. ומקפיץ את הטונה עם שתי שיני שום שאתה מגרד במייקרופלן. כן. כמות יפה של פלפל לבן. פלפל לבן התחיל בחצות מלוכה בווייטנאם. זה פלפל שהיום הוא מזוהה מטבח כזה, אתה יודע, של צבא. כן, המטבח האסיאתי עובד עם פלפל לבן, הם להבדיל מאיתנו בקושי נוגעים בפלפל השחור. אני מאוד אוהבת פלפל לבן, גם בבישול מרוקאי אני משתמשת בו. אז אני הכי לא אוהב אותו, אבל אני יודע שזה מה שקורה איתו. דרך אגב, הוא נחשב יותר טוב מהשחור. הוא בעיקר פשוט עבר תהליך של קילוף, ובעבר תהליך של קילוף עיקר אותו מאוד, מה שאומר שהוא היה של רוזנים ומלחים. ומה שיפה לרוזנים ומלחים מתאים גם לך. אני פשוט, אני אוהב שזה עובד עם הפלפל השחור. אז רגע, אני רק רוצה להגיד לך, אתה טיפה מקפיץ את זה. פלפל לבן זה צריך להיות חריף, מגרד שתי שיני שום, ויש לך פה כף של רוטב דגים. מעולה. אז אני רץ על זה, ואת מתחילה ואת מסבירה לי מה את עושה. קודם כל אני מייבשת את החסה. שוב, העלים יכולים להשתנות לפי המצאי. העניין הוא לשחק עם הטעמים שאני מחפשת. שמתי את השמן זית כמו שביקשת. אני מאוד אוהבת את המייבשי חסה האלה. כן. גם זו דרך מצוינת תמיד לבדוק אם נשאר חול. במקרה הזה זה הידרופוני, אז אין חול. וגם הם יודעים לייבש. נכון, וזה מאוד חשוב. אחרת העוטב פשוט לא מתיישב על העלה. מאוד מאוד. תראה כמה זה יפה הבורדו הזה על צהוב. לגמרי. זה טעם מריר. שזה כיף. שיש קצת מרירות בין כל המתיקות והחרדליות וכל העלים האחרים. אבל אני לא אשתמש בהכל, כי אני לוקחת בחשבון איזה אותם אם ייכנסו לי. גרגרן נחלים. שזה מקסים. בזיליקום סגול, גם בזיליקום תאילנדי יהיה פה נהדר. בטח. אין לי בזיליקום תאילנדי, אז אני מחפשת את האניס בתרגון. דרך התרגון, נכון. מיזונה. מיזונה, בארץ קוראים לה חסת מיזונה, אתה מוצא את בחנויות אורגניות הרבה פעמים, אבל זה סוג של חרדל בעצם. עכשיו אפשר בינתיים להכין את הרוטב, הרוטב הזה באמת הוא משגע. אפשר למצוא קרם קוקוס, נוזל קוקוס, בדרך כלל מדובר על... מה את מעדיפה? תלוי למה, בדרך כלל אני עובדת עם קרם קוקוס. עם הקרם, נכון? היותר עשיר. הוא יותר שמן, יותר עשיר, הוא בא גם מהסחיטה הראשונה של האגוז. אני שמה פה נגיד את הכמות הזו, שזה... שני שליש בערך. כן. שתי כפות סויה. שוב, יש המון סויה זולה, אנחנו רוצים לעבוד עם סויה איכותית, סויה שנעשתה בהצסה כמו שצריך, ולא בתמציות. אחת, שתיים. שתי כפות בערך. יפות. מה עוד? הגזמתי במליחות. לא, אני אוהב את זה. מה עוד? בערך כף של רוטב דגים. שזה מס, נכון? זה במטבח התאילנדי וייטנאמי, זה המלח שלהם. זה סוכר קוקוס. מה שאני אוהבת בטעם שלו, הוא יותר מתייבש בגרון, הוא פחות סוחב מתיקות, הוא בול בשביל הטעם שלי. זאת אומרת, סוכר קוקוס זה לא סוכר תקלים. האמת שאני חושבת שזה כן. סוכר תקלים, אז. כן, כן. פשוט יש מוצר שכתוב סוכר תקלים ויש סוכר קוקוס. כי קוקוס הוא דקל. שני פלפלים חריפים, עם הכל במקרה הזה. מיץ משני ליים. אתה תפעיל את האהוב שלך, אני אלך פה לבעמיות. לקבלה של קרמים חלקים והומוגנים, אני תמיד ארצה בלנדר חזק וטוב. אם גם לכם יש מתכון מנצח מהצד שלו או הצד שלה, שילחו לנו את המתכון שלכם ואולי תוכלו לזכות בפרס מתנת. מנות מעולות מתחילות בגבינות של גד. גד תמיד מיוחד. אופק אהרוני, תוספות שיער למילוי ולהערכה, למראה שיער טבעי וזוהר.
סנו סושי, ניילון נצמד פלוס, ללא PVC, לשימוש במיקרוגל. קיקומן, רוטב סויה אמיתי, יותר מ-300 שנים של מצוינות. עכשיו תראה. כן. אני רוצה קצת אגוזים, קצת בוטנים וקצת קשו, אבל אני רוצה לשבור אותם. אתה יודע שקוראים לזה אצבעות של גברת בחלק מהשפות. לבאמיה? כן, ואתה בא עם כזו סכין, אז... חדה. תביא את הטונה שלנו. קצת בוטנים. גם אזיז ככה לתוך הסלט? אזיז. לא את הכל. לא את הכל, אז תגידי לי כמה את רוצה. יש לנו צלחת הגשה כבר אצלך פה? יש שם שתי צלחות הגשה. בדרך כלל אני מטבלת עכשיו, ואז בסוף מכניסה את שני הדברים המופלאים האלה. זה צ'יפס, ירקות שורש, מכיר, טפיוקה, סלק. שורש יוקה והסלק וכל הבטטה הלבנה. כן, זה, את יודעת, מכיר את זה מלנשנש את זה ככה סתם. טירוף. ואלה שני סוגים של שבבי קוקוס. כן, למה שניים? כאילו מה שונה בהם? כי לא הצלחתי להחליט, הם כל כך הצטיינו פה. תראה, יש את אלה אפשר למצוא אבים ולא קריספים, שהם נראים ככה, ואת אלה אפשר למצוא שהם עוד יותר מתוקים, אלה שזה לפחות טוב. אני חושבת שאני אלך גם וגם. מדהימים. באמת יש ביניהם הבדל. לא, הבדל הוא זה, אבל הם שניהם טובים ודווקא בא לי לשלב. יאללה. עכשיו תראה. בבית אני בשלב הזה שמה את הרוטב, ורק בסוף מוסיפה את אלה. פה אנחנו עושים אותה מלמעלה על הפלייטים, נכון? אחרת הם נכון, לגמרי. הרטיבות פשוט תעשה את זה מושי, ואיבדנו את כל הקריספיות. אוקיי. אז אנחנו מטבלים, ואז אנחנו מצלחתים. אני רק שנייה יזיז לנו פה קצת דברים. חשוב לא להגזים בכמות הרוטב, כן? שפה לא יש שיטפון. כן, אנחנו לא רוצים שזה יטביע את העלים, כי אנחנו נאבד אותם לגמרי. לגמרי. קצת שני, אבל נגרית הזה כל כך טעים. נכון, אבל... אפשר להגיש אותו עם צ'ייסר קטן בצד, כאילו, מרוב שהוא כזה טעים. הוא גם נורא טעים, אתה לוקח שייפן, מטגן, לחם, ואז אתה נותן את זה, מוציא אותו, נותן את זה עם אדם, ואז שופך על, וואו. בעדה שעושים וואו, לא מטגנים שייטל בחמה, אבל וואו. זה מה שעכשיו אמרו בבית על שנינו, על הוואו. מן, אתה לא חושב שאני מקבלת טלפונים מדודות שלי? למה את חייבת להגיד תוסיפו חמה על הסטייק שהוא יוצא במחרת? כן, אני מקבל כאלה גם. שסבתא שלי מתהפכת בקבר עכשיו. מבינה? תביא. יאללה. נפתח לכם התיאבון, היכנסו עכשיו לננה 10 ותוכלו לצפות שוב בקטעים נבחרים מהתוכנית וגם לקבל את המתכון המלא. איזה כיף, וואי, זה תשמעי, אני רק מהטיפה של לטעום באצבעות. והטרגון מעיף את זה 4 ווליומים למעלה. איזה מטורף זה הניסי, זה מלווה עם כל הדבר הזה.